ברגע שאתה מתמסר לזה, זה פתאום זה משהו אחר, כי משהו שם משתנה. קוראים לי מאיה, אני פה 3 חודשים. אני עובדת ביקר, ולפעמים גם קצת במטבח, בדיר, מה שצריך בבוקר. המון מהקהילה מאיפה שאני גרה, אז מכירים את נאות צמדר. יצא לי להתייעץ עם שביליסטים שהיו פה לתקופת זמן מאוד קצרה, והאמת שלא באמת ידעתי למה אני נכנסת. פשוט אמרתי, יאללה, כי אין לי מה להפסיד. יבוא, אם לא יהיה לי טוב, אני אלך. אם כן יהיה לי טוב, אני אשאר. הגעתי לפה לא בשביל ללמוד על עצמי או להתפתח, וזה פשוט קורה תוך כדי. חוויה מיוחדת ממש. זה להיות חלק מקהילה, אנשים, לעבור תהליכים. יוצא לי להתנסות בהמון המון דברים שלא הייתי עושה בחוץ. אם זה עכשיו עבודה בקרן, אם זה עשייה ביין, אם זה לעבוד במטבח ולהכין אוכל, או לחלוב עיזים, זה ממש מיוחד ואחרת. אני שמחה להיות חלק. בהתחלה השקט הזה הוא נורא עוצמתי פה בנאות צמדר, אז כאילו ברגע שאתה מתמסר לזה, זה פתאום זה משהו אחר, כי משהו שם משתנה. מרגיש לי שבא יותר בטבעיות, בא גם בצורה שהיא מפתחת. נכנסתי ליקר, פתאום אמרתי, וואו, כאילו זה מעניין, ואיך זה עובד, ומה עושים, תהליך של זה. ברגע שיצא לי פתאום לצבור גם ידע משל עצמי, ולהתפתח במקום הזה, אז זה מאוד עניין אותי להישאר. וגם המקום הזה של הקהילה כאן הוא כזה סקרן אותי, כזה בהתחלה יש את הפגישות הקטנות האלה של הקבוצה, ואז כשאתה יותר מתעמק לזה, בתוך זה נכנסים ליותר עניין שם, לשאלות שהן יותר עמוקות, דברים שלא כל כך אולי נגעתי בהם או שמתי לב אליהם לפני, דפוסי התנהגות, דפוסי מחשבה, זה נורא מעניין לראות. דרך העבודה כאן אולי זה למצוא את העניין ממה שעושים, זה מה שמיוחד, זה לא רק העבודה, לא באתי פה רק לעסוק בפציר או ביין, באתי גם להיות פה חלק ממשהו יותר גדול ממנו.